שלום לכולם ולכולן. השיר שאני אקריא הוא לזכרה של אומה, שהיא רגשית אחות מאומצת שלי. היא הייתה יחד איתי בשבי בקאט, והיא הומתה על ידי מנהיג הקאט. למעשה היא הייתה חולת סרטן, והוא לא מנע ממנה טיפול ומנע ממנה משככי כאבים, בשעה שלאחד הגברים בקאט הוא אפשר טיפול קונבנציונלי מלא. כלומר, הוא החליט שהיא לא תחיה כאישה, והיום זה היום של המוות שלה, זה התאריך. ואני אקרא פה שיר. את כבר לא תצחקי לעולם, וידי האהבה שלך כבר לא יגעו בפרחים. בגדים חדשים כבר לא תתפרי, וגם מפות יפות אף אחד כבר לא יקבל. והאכזר, חופשי להכאיב, חופשי להמית כרצונו. תודה.